היה ילד בן 9.5. הוא גר לבד עם אמא שלו, והוא הגיע ליום הכיפורים עם שאלה. איך אני מוצא כיסא לשבת עליו ביום הכיפורים, בזמן שבית הכנסת מלא באנשים? הוא הגיע מוקדם, מעט אנשים. הוא תפס כיסא, גרר אותו לצד, והתיישב והתחיל להתפלל. לא היה מאושר ממנו. הנה גם לי יש כיסא, גם אני יכול להתפלל ביום הכיפורים כמו הגדולים. ילד, זה הכיסא שלי, קום. אבל הילד לא ויתר. איך זה המקום שלך? אין שם על הכיסא, ואני תפסתי אותו ואני רוצה להתפלל. ולפתע הוא שומע צעקה, ילד, קום, צא מפה, זה הכיסא שלי. והילד עוזב את המקום, בכאב לב מאוד גדול. את המשך יום הכיפורים הוא העביר בחצר בית הכנסת, בתחושת בדידות, עם מחשבות וכאב לב גדול. מישהו רואה אותי בכלל? מישהו מקשיב לי? למה לי אין כיסא בבית הכנסת, כמו כולם? אור היום כבר שוקע, נשארתי בודד מיואש. תסביר לי אבא מדוע החושך שולט פה ממש. עוד מכשול ועוד פגע, כמה קשה כאן לצעוד. איך אמצא את הדרך? אוי אבא, גלה לי הסוד. חלפו חודשיים, אמא שלו טסה לרבי. הרבי נותן לה דולר ואומר לה, כל המשפחה בשורות טובות. ואז עוצר לפתע. הוא מסתכל עליה, מוציא עוד דולר ואומר לה, זה בשביל הבן. הילד אוחז בידיו את הדולר של הרבי בהתרגשות, ואז הוא מבין. יש מי שחושב עליך, יש מי שרואה אותך, יש מי שאתה בליבו כל הזמן. וגם בתקופה כה מרה, כשהחושך היום ונורא, נזכור נדע כי לנצח, כמו אנוכי בצרה. הילד הזה הוא אני. בכל פעם שאני מביט בדולר שהרבי העניק לי, אני חש שהרבי אומר לי, עכשיו תורך, לדאוג שלעוד ילד יהודי יהיה מקום בבית הכנסת.